ראש הממשלה הראשון של ישראל, ראש הממשלה שלאורו גדל הדור שלי, היה דוד בן גוריון. היה אדם נחרץ, קיבל החלטות אמיצות. אמר עליו אחד מחברי מפלגתו, זלמן ארן, אמר: אני הולך אחרי בן גוריון בעיניים עצומות, אבל מדי פעם אני פותח עין אחת כדי להיות בטוח שבן גוריון הולך עם עיניים פתוחות. הפוליטיקה הישראלית שאנחנו מכירים היום התחילה בט"ו בשבט תש"ט, כאשר התכנסה בירושלים הכנסת הראשונה ובחרה את יושב ראש הכנסת הראשון, יוסף שפרינצק. אני הייתי אז ילד, אני זוכר שאמרנו לעצמנו, כמו שהראינו לבריטים, שאנחנו מסוגלים להגן על עצמנו בלי עזרתם, נראה להם שנקים פרלמנט לא פחות טוב מהפרלמנט הבריטי. ובאמת בכנסת הראשונה ישבו אנשים ברמה מאוד גבוהה. אני זוכר שאחד מחברי הכנסת ציטט בנאומו את המנהיג הרומי ציצרו. היושב ראש העיר לו: אנחנו בעברית נוהגים לומר קיקרו. אז הוא אמר: אני למדתי ציצרו. אז הוא אמר לכותבת דברי הכנסת: תכתבי קיקרו. אז הוא אמר: אם הוא קיקרו, אתה שפרינקק. אני חושב שזה הקטע ההומור האחרון שנשמע בכנסת. מאז הולך הפער בין הפרלמנט הבריטי ולכנסת שלנו וגדל כל הזמן. אם תראו היום בטלוויזיה שידור מהכנסת, שידור מהפרלמנט הבריטי, תבינו על מה אני מדבר. שידור מהכנסת זה דבר עצוב ומדכא. שידור מהפרלמנט הבריטי, שידור של שעה אחת, לפחות 3 פעמים הפרלמנט פורץ בצחוק. ישנו סיפור על ראש ממשלת בריטניה, ווינסטון צ'רצ'יל, שנאם בפרלמנט והרגיז מאוד את ספסלי האופוזיציה. ואחת מחברות הפרלמנט צעקה לו: אדוני ראש הממשלה, אתה שיקור. אז הוא אמר: גברתי חברת הפרלמנט, את מכוערת, ואני מחר לא אהיה שיקור. אז היא צעקה לו: אם הייתי אשתך, הייתי שם לך רעל בתוך התה. הוא אמר: אם הייתי אשתי, הייתי שותה את זה. ולמה לעומת זה הכנסת שלנו נראית כל כך עצובה? כי חברי הכנסת נושאים על גבם 3,500 שנה של מחלוקות שמלוות את עם ישראל מהיום הראשון לקיומו ועד עצם היום הזה. ואני ממש לאחרונה שמעתי סיפור שמוכיח את זה, סיפור על רב חדש שהגיע לאיזה קהילה, והוא שם לב לדבר מאוד מוזר. בבית הכנסת כשאומרים שמע ישראל, חצי מהמתפללים קמים וחצי נשארים לשבת, ואלה שקמים קוראים לאלה שיושבים: תקומו תקומו, זה שמע ישראל. והם אומרים: תשבו, שמע ישראל יושבים, וצועקים זה על זה. ממש לא מצא חן בעיניו. הוא אמר: אצלי בקהילה לא יהיה דבר כזה, אנחנו נקבע מנהג אחיד ולפיו ננהג כולנו. והתחילו לקיים התייעצויות בקהילה, ומשלחת של בית הכנסת הלכה לפגוש את האיש הכי זקן בקהילה, יהודי בן 95, ואחד מהם אומר לו: סבא, נכון כשאתה היית ילד המנהג היה שבשמע ישראל קמים. אז הזקן מתאמץ להיזכר ובסוף אומר: לא, זה לא היה מנהג. אז אחר אומר לו: נכון, המנהג היה שנשארים לשבת. הוא אומר: לא, זה לא היה מנהג. אז הרב נכנס ללחץ ואומר: סבא, אתה חייב להיזכר, כי אחרת הם עומדים וצועקים זה על זה בית כנסת. הוא אומר: זה היה המנהג. המחלוקת הראשונה בתולדות עמנו היא המחלוקת בין קורח ועדתו לבין משה רבינו. המחלוקת נסתיימה בלי מאבק מדי קשה, האדמה פצתה את פיה ובלעה את מתנגדיו של משה. ומאז כל היהודים מתפללים ומקווים שהאדמה תפצה את פיה ותבלע את היריבים. אך הנס שוב לא חזר, ועד היום הזה היהודים הם בעצמם למדו לבלוע זה את זה. אלה הם תולדות העם: רחבעם מול ירבעם, ישראל מול יהודה, חשמונאים מול מתייוונים, הצדוקים מול הפרושים, קראים מול רבנים, חסידים מול מתנגדים, אשכנזים מול מזרחים, דתיים מול חילונים, ימנים מול שמאלנים, וחירות אל מול מפאי, ובית הלל מול בית שמאי, ועם ישראל חי.